באמת אין מילים, סוריאליסטי זה לא מילה מספיק. ביום חמישי הגיע פרופסור צבי מרק לנחם את עמיחי. עמיחי הציג לי אותו בתור חבר שלו, ויום אחרי זה אנחנו מבינים שאנחנו עכשיו צריכים ללכת לנחם אותו, שהוא הפך להיות אח שכול, כי זה שנרצח, זה היה בעצם אח שלו. אנחנו צעקנו די שנהיה האירוע האחרון, שנהיה הרצח האחרון, אבל זה כנראה לא הולך להיות כל כך מהר. מצד אחד אנחנו חזקים, מצד שני צריך עזרה וצריך לדאוג שיהיה פה ביטחון, וצריך לדאוג שלא יהיה עוד פיגוע ועוד פיגוע. ואם יש פיגוע יום אחרי יום, יש פה איזשהו מחדל. אני קטונתי בענייני ביטחון, אבל זה בלתי סביר. בלתי סביר. איך התרשמת מהביקור של ראש הממשלה? לנו היה חשוב שראש הממשלה ישמע אותנו. לא ציפיתי שהוא יכול להגיד משהו. לשמוע את הקול של הצמיחה והקול של הבנייה שלנו והקול של הנחישות שלנו, כי קריית ארבע זה לא פסיק שהולך להיעלם מחר, להפך. לצערי כל אירוע כזה מחזק אותנו יותר. לנו גם חשוב שהוא ישמע את הקול שלנו שעושה קשר ברור בין מה שקורה היום מהר הבית לבין מה שקורה בבית הפרטי שלנו. כי היהודים שמגורשים מההר, ההר סגור, והיהודים שמגורשים מההר נותנים פרס לאסלאם, ויש פה איזה בית מדרש שעובר מהר הבית ומגיע ישר לבן 17 כדי לרצוח. וזה בינינו משהו, יש פה איזשהו מורה ואיזושהי גננת ואיזושהי אמא ואבא שחינכו את הילד הזה ואת החברים שלו לרצוח. הלל לא נרצחה בטעות, היא נטבחה. לקחו אותה ודקרו אותה והפכו אותה ודקרו אותה ודקרו אותה. לא היה לה סיכוי, וזה איזשהו רשע שאנחנו לא יכולים לתת לו פרס, והיה חשוב שראש הממשלה ישמע את זה. איזה נחמה אפשר לצאת מכאן, עם איזה נחמה אתם יוצאים? קודם כל, עם ישראל הוא עם מדהים. אמרנו לאנשים לבוא ואנשים באים. יש פה עם ישראל עם חוט שדרה פנימי חזק ואמיתי, שבא לנחם, שבא להגיד אנחנו איתכם, אנחנו מבינים את הסיטואציה, אנחנו מבינים מה נכון ומה לא. נכון שיהודים יחיו בארץ ישראל, לא נכון שערבים יהרגו אותנו. לא צריך להיות פוליטיקאים, לא צריך להיות אנשי כלום. יש פה חוט שדרה בריא שם, וכל מי שבא, דתיים, חילונים, ימין, אנחנו מקבלים את כולם בזרועות פתוחות, כי יש פה משהו בריא של עם ישראל. ואמרנו לרמטכ"ל, הוא היה פה גם, אנחנו לא נלמד אותו בביטחון, אבל הוא צריך לדאוג לזה. כי עם ישראל עצמו יודע מה נכון, מה טוב לו. אולי ציבור שיודע להכיל? יכול להיות שאני לא יודעת, אתה שואל אותי שאלה שצריך לחשוב עליה. אנחנו ציבור מורכב, כי המדינה זה אנחנו והצבא זה אנחנו, וזה תמיד הסוגיות. אין אויבים. אני באה אומרת לרמטכ"ל, הצבא זה אנחנו. סיפרתי לכולם שעמיחי בעלי בגיל 58 רק הוריד את המדים. אחד מהחיילים הכי ותיקים. הוא פה, ואתה יכול גם לצלם אותו, והמציאות מורכבת. ומבחינתנו השלטון הוא שלטון שלנו עם כל הקושי. ויכול להיות שצריך פחות להכיל ויותר לדרוש ויותר אנחנו בלי כעס. ריבונו של עולם בחר את דרכו, אבל אנחנו עם תביעה ודרישה מאוד ברורה לביטחון, להגברת היישוב, לפתיחת הר הבית, לחיזוק. בלי זה, עוד אמא תהיה עם שכולה. ואף אחד לא יוכל להגיד, ידינו לא שפכו את הדם הזה. התחושות שלי זה כשאני נפגש בכאב, אז אני כואב. זאת אומרת, הילדה הזו, פגשתי אותה במשך לא מעט שנים, רק בשמחה, רק באהבה, רק בנתינה, רק בחיבור, ופתאום אני מגלה אותה טבוחה. זאת אומרת, אני פתחתי את הדלת, אני נכנסתי הביתה וגיליתי אותה שם במצב הזה. זה קשה מאוד, קשה להאמין, ואני מתאר לעצמי שהחור בלב אף פעם לא ייגמר. ילדה מקסימה, ילדה נהדרת. היה פה לפני רגע הרב גרונר, שקשור למזכיר של חב"ד, הוא אמר, ילדה גומרת, היא סיימה את הנשמה, גמרה את התפקיד, ואשתו אמרה, זהו, היא יצאה מהגשמיות, היא כבר בכל העולם משפיעה. אתה שואל אותי, התחושות, אשתי אומרת תמיד, עכשיו, שאנחנו בוכים בלילות, כן? כשאנחנו לבד, יש לנו הרבה זמן לבכות, וזה קשה, וזה לא קשור על זה שצריך להמשיך לעשות. אנחנו לא הראשונים,
וכנראה גם לא האחרונים, שמשלמים מחיר ומקריבים עולה תמימה ומדהימה, ילדה מדהימה. כנראה שבמחיר הזה, אם אנחנו דרישים לשלם אותו, אז נצטרך איכשהו לעמוד בקושי האדיר הזה. אני מניח שהפגישה ביניכם לבין ראש הממשלה הייתה טעונה? לא. תראה, אני יודע בקלות להגיע לטונים גבוהים. אבל כשאני מדבר עם מישהו שאני רוצה איכשהו להשפיע עליו, אז אני יכול רק להגיד משהו שישמע. כן? כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. ראש הממשלה שמע לכם? שמע לדרישות שלכם? שמע אותנו. אתה שואל אם הוא שמע לנו והוא יעשה מה שאנחנו רוצים? תראה, הוא מבין יפה מאוד כל מה שאמרנו. אנחנו אמרנו את זה בכל אוזן. חוץ מהאוזן של, בוא נגיד, יש רמטכ"ל, שהאוזן שלו כנראה לא שומע דברים מהסוג הזה, אז דיברנו בשפה אחרת. אנחנו יודעים לדבר בכמה שפות, כל אחד מאיתנו, גם אתה, כל אחד מעם ישראל יודע לדבר בכמה שפות. אפשר לכעוס, אז יש דברים שיש אנשים שלא מדברים את השפה, אני צריך לדבר איתם בשפה אחרת. להגיד לך שאני מצפה שישתנה משהו בעקבות זה, אני לא מצפה שישתנה. השינוי צריך לבוא מהעם. ואני רוצה להגיד שאם העם ישנה את עצמו, ואם העם יגיע למצב שהוא כולו מאוחד סביב הדרישה, לעלות להר בית השם, לבנות את הבית, ולהקריב קורבן עולה תמיד בוקר וערב, נצטרך להקריב קורבנות. כל העולם יבוא לשחרר לפתחנו. ברגע שיבנה המקדש, שנבנה המקדש, ונקריב את קורבנות העולה תמיד כסדרם ומוספים כהלכתם, באותו יום כל העולם יבוא להשתחוות ומחכה לאור הזה. ברגע שהאור הזה יהיה, אז באמת יבוא לציון גואל. אז באמת העולם כולו יראה שאנחנו אור לגויים. אני לא משוכנע שראש הממשלה הזה יכול לעשות את זה, ואני משוכנע שעם ישראל, שכל אחד מאיתנו הוא יעלום בכתרו של ריבונו של עולם, יראה בצורה חיובית, יתחיל להלל את ריבונו של עולם, יהלל כל אחד מבני משפחתו, יראה בעין חיובית את בני משפחתו. אנחנו נשנה, נהפוך את הרקיעים, נהפוך את התאומות. אז מי זה כל אלה ששופכים דם? הם בסך הכל, וזה אנשים שלא מסוגלים לשנות באמת, הם לא יוכלו לשפוך יותר דם. תשפוך את הדמים הזו תיפסק. אבל זה רק בתנאי שלא רק נשלוט בהר, אלא נבנה בו מקדש לכל העולם כולו.